שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגת בזיליקו, נוסטלגיה של ילדות. המצרכים הם כוס סולת, כוס סוכר, 5 כוסות מים, 6 טיפות מי זוהר, 3 כפות אגוזים טחונים לקישוט, צבעי מאכל, לא חובה. אופן ההכנה: אני שמה בסיר על הגז על אש בינונית נמוכה את המים, מוסיפה את הסוכר ואת הסולת. ומערבבת כל הזמן עד שהתערובת מסמיכה, אבל לא מסמיכה מדי. שימו לב למרקם. מעבירה לקערה. אני מוסיפה את המי זוהר ומערבבת היטב. אני מחלקת את התערובת בשתי קערות. אפשר גם ל3 קערות. בקערה אחת אני שמה כמה טיפות של צבע מאכל בצבע אדום ומערבבת היטב לתערובת אחידה. בקערה השנייה אני שמה כמה טיפות של צבע מאכל בצבע ירוק ומערבבת היטב לתערובת אחידה. אפשר לשים איזה צבע שרוצים, ואפשר גם בלי צבעי מאכל. אני משמנת תבנית. אני יוצקת את התערובת עם הצבע הירוק לתבנית. ומיישרת. כדי לשים שכבה בצבע אחר,
אני ממתינה כ10 דקות שהתערובת תתקרר. אני יוצקת את התערובת עם הצבע האדום מעל הצבע הירוק. ומיישרת. אני מפזרת מעל אגוזים טחונים. אפשר לפזר מעל קוקוס, שוקולד, מה שבא לכם. מצננת לחלוטין. אני מכסה את העוגה במכסה או בניילון נצמד, מכניסה למקרר ל12 שעות או למשך כל הלילה. נוסטלגיה של ילדות, כל כך טעים שלא תפסיקו לנשנש. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות ובצד השני מראה את הנוזלים, או בכוסות מדידה.